רופא תורן, מגזין כל ישראל רשת א' לענייני בריאות ורפואה, משדר יומי המוגש בשידור חי מאולפני הרדיו בתל אביב. הנה הטלפון שלנו לפניותיכם 03-6966-225. רופא תורן, נכון, כל יום ב-10 כאן ברדיו שלכם. אל תשכחו, גם דרך הכבלים אתם יכולים לשמוע אותנו, גם דרך הלוויין וכאמור גם באינטרנט. רופא תורן, איתכם ולשירותכם רם תדמור, עם רפי אפלויג, עם עירית אניס, וכמובן, כפי שהקדמנו לפרסם, עם אורחת המשדר היום, המומחית לרפואת עיניים ולאוקולופלסטיקה, הרופאה המנתחת, הדוקטור עירית הדר, מן המרכז הרפואי אסותא, בית החולים שיבא בתל השומר ומכבי שירותי בריאות, מומחית למחלות עיניים ולרפואה אסתטית של הפנים. אתם מוזמנים. קצת מידע על מה שיקרה בהמשך. אחרי 11 היום כנס בוגרים 50 פלוס, עורכת ומגישה אודליה זימור, היום עם עורכת הדין רבקה בן צבי פיזם על פעילות יד ריבה למען קשישים. ב-12 שיחות משפט, שעה בענייני משפט ופילוסופיית המשפט, שרון עידני יהיה כאן, באחת אומנות נקודה, יובל מסקין, רצועת המוזות של א', ב-2 מאזינים למאזינים, אפרת שושני תארח אתכם, וב-3 נוער וסטודנטים בראש צעיר, עורכת זווית אורי. נשמח אם תהיו איתנו. רופא תורן, כל ישראל, רשת א', שלום רב לאורחת התוכנית, המומחית לרפואת עיניים ולאוקולופלסטיקה, הרופאה המנתחת, הדוקטור עירית הדר. ברוכה הבאה, בוקר טוב. בוקר טוב, רם. מה שלומך היום? מצוין, תודה. נזכיר, הדוקטור הדר היא מן המרכז הרפואי אסותא, בית החולים שיבא בתל השומר, מכבי שירותי בריאות, מומחית למחלות עיניים ולרפואה אסתטית של הפנים. דוקטור הדר, אולי נפתח בכמה הגדרות. אמרנו רפואת עיניים ואוקולופלסטיקה. במה מדובר? מי זה? מה זה? אוקולופלסטיקה זה שם שבעצם מורכב משתי מילים. המקור הוא לטיני, אוקולוס זה עין, פלסטיקה, זה פלסטיקה, כולם יודעים. זה בעצם תת התמחות של רפואת עיניים או התמחות על, תלוי איך אנחנו רוצים להתייחס לזה. מה שאנחנו עושים, האוקולופלסטיקאים הם בעצם מנתחים. בדרך כלל לא מתעסקים בעין עצמה, כלומר אני אלך כאן על דרך השלילה, לא עושים ניתוחי קטרקט, לא עושים את הניתוחים להורדת משקפיים, לא ניתוחי רשתית, אלא כל דבר שסובב את העין כולל גם את האפפיים בעיקר, גידולים מסוגים שונים, מטפלים בשחזור של עיוותים שנובעים מפציעות, מחלות שונות או פגמים מולדים. אבל את הרי יודעת, ואני לא מגלה לך שום דבר חדש, שניתוח הוא ניתוח הוא ניתוח, על כל סיבוחיו האפשריים, ואתה רוצה יד מקצועית. ללא ספק. ללא ספק, לכן כדאי באמת תמיד לפנות ברגע שיש את הבעיה, מאתרים את הבעיה הספציפית, ללכת לרופא המומחה בתחום הכל כך קטן שהוא רפואת עיניים, ולמרות זאת עדיין גם בו יש תת התמחויות, יש רפואת רשתית, יש רפואת גלאוקומה, פלסטיקה כמו שאמרנו, פזילה, יש רפואת ילדים, הרבה תת תחומים. ילדים לא ידעתי, מדוע זה... ילד זה לא פשוט אותו דבר רק יותר קטן? למה יש רפואת ילדים ברפואה כללית? אני יודע, כי אולי יש את הקלות מיוחדות דווקא אצל הילוד. בדיוק ככה, בדיוק כך. גם אצל הילוד, גם אצל הילד הקטן, יש מחלות, יש בעיות שהן יותר ממוקדות בילדים, ויש ברפואת עיניים יש ממש תחום שמתעסק רק, בעיקר ברפואת ילדים מתעסקים יותר בפזילה, במחלות מולדות של הילדים. זה לא ככה תחום שלי, אז לכן אני לא אפרט, אבל יש גם כזה דבר. איפה התפר? כי לפעמים אני רואה איזה חייל שוכב בילדים, מחלקת ילדים בבית חולים, ואומרים לי, כן, גם הוא ילד, קצת ארוך, אבל ילד. אז איפה הגבול בין ילדים? אני לא יודעת אם אפשר לשים בדיוק גבול, אם זה גיל 18 או גיל 16 או גיל 10, אבל בוודאי שמדובר על ילדים, על תינוקות, ילדים בתחום של בית ספר יסודי, עד תיכון. ברגע שהם כבר בוגרים יותר, בשנות ה-10 כבר אפשר להתייחס אליהם כאל רפואה של אנשים בוגרים. גם בתחום האוקולופלסטיקה? כלומר, כבר לילדים יש השגות על איך הם נראים, או איך הם מרגישים, או איך הם מתפקדים? לילדים עצמם אני מניחה שפחות, יותר להורים שלהם. אבל יש בהחלט בעיות בעיניים שהן מולדות.
וגם בתחום האוקולופלסטיקה. למשל, אני אתן לך דוגמה, יש ילדים שנולדים עם עפעף צנוח, או שנקרא בשפה המקצועית פטוזיס של העפעף. ואלה דברים שבהחלט שמצריכים התייחסות לא בהכרח אסתטית. אם העפעף נפל ומסתיר את האישון, הוא יכול לגרום לעיכוב בהתפתחות הראייה, לפזילה בהמשך, לעין חלשה, וצריך לטפל בזה בהקדם. אם הבעיה היא קלה רק, אז בהחלט אפשר לדחות אותו לשלבים יותר מאוחרים, ואז לטפל. אז בואי נראה בכך משום הערת מבוא, ועכשיו אני מבקש איזושהי התייחסות שלך, דוקטור הדר, למופיע בתקשורת. הנה אנחנו מסתכלים ביחד על פרסום, במקרה הזה של דודי גולדמן, בעיתונו ידיעות אחרונות, תחת הכותרת, החום היום כחול מאוד. הוא שואל אותנו, גולדמן, נמאס לכם מן העיניים החומות המשעממות, במרכאות כפולות ומכופלות? ממציא אמריקני מציע לשנות את צבע העיניים לכחול באמצעות ניתוח לייזר חדשני שנמשך 20 שניות. אז זהו זה? אני יכול להפתיע אותך מחר עם עיניים ירוקות? אתה יכול, עקרונית. בפועל, אני חושבת שחלק מזה זה קוריוז, קשה לי להאמין שזה כבר נכנס לשלב המעשי, אבל יש היגיון בתוכנית שלו, מכיוון שהצבע של העיניים שלנו הוא מוענק על ידי פיגמנטים שנמצאים בתוך האיריס, או הקשתית, או החלק צבעוני שאנחנו רואים במבט רגיל, והצבע החום הוא פונקציה של פיגמנט. כמה שהפיגמנט יותר מרוכז, יותר דחוס, העיניים יהיו יותר כהות, יותר חומות. גם עיניים כחולות וירוקות עדיין מכילות פיגמנט מסוים, והצבע הוא בעצם פונקציה של השתקפות האור בעין עצמה. מה שמתכנן הרופא הזה לעשות, הוא בעצם לנטרל או לדלל קצת את כמות הפיגמנט על ידי לייזר. ומה שקורה בעקבות כך זה שיש ירידה בכמות הפיגמנט. ככל שרמת הפיגמנט יותר פחותה באיריס, העין נראית יותר בהירה. עד כחול. תכלת או כחול זה בעצם כמעט אפס פיגמנט. אם אנחנו הולכים על קצת מעט פיגמנט, זה יראה יותר ירק-רק, והשלב המלא של הפיגמנטציה זה החום. השאלה כמה זה כבר על המדף, או שאנחנו מדברים באיזה הגיג תיאורטי? זה הגיג בשלב זה בשלבים ניסיוניים, הם טוענים שלפי המאמר לפחות, שיש לזה עתיד טוב. אני בספק עד כמה אנשים יחליטו לשנות צבע עיניים, כי כל דבר יש מחיר. גם אם זה לכאורה פרוצדורה פשוטה מאוד, יכולות להיות לזה סכנות, סיבוכים. זה בוודאי לא, או עוד לא בסל הבריאות. בוודאי שלא. אם דיברנו על הצעירים קודם, אז את מכירה את התופעה שהנה חופשת פסח או חופשה גדולה, ומיד מגיעים צעירים סלש צעירות ועושים את האף, או עושים קצת סיליקון פה שם, מגדילים משהו, מקטינים משהו. הנה, עכשיו גם משנים את צבע העיניים בחופשת הקיץ. אז זה עוד לא? זה ברור שזה עדיין לא. מי יודע, אולי בעשור הבא, נראה. ואם אנחנו בהייטק, אז תרשי לי מברק שהוא על גבול הפנטזיה, דובר לא אחת על העין המלאכותית. כמה אנחנו רחוקים מזה? בעיקר לאנשים עם התקלות החמורות בעין, על סף העיוורון, הם הרי מחכים בתאווה גדולה לעין המלאכותית. הלוואי, זה תקוותו של כל עיוור ותקוותם של רופאי העיניים והרופאים בכלל. קשה לי להאמין שזה בר ביצוע במלואו בשנים הקרובות, אבל בהחלט יש כל מיני שיפורים ושכלולים ומצאים להציל עיניים שהן כמעט עיוורות בטכניקות שונות. לא ממש עין מלאכותית, אבל דברים שקרובים לזה, וזה רק הולך ומשתכלל. נשוב איפה לאוקולופלסטיקה, הסברת לנו עקרונית במה מדובר, ספרי על התלונות המרכזיות, על הבקשות המרכזיות בתחום. האם בעצם הכל מתחיל אצל הרפואה בקהילה, שהגיע החולה, התלונן, אמר יש לי כך, יש לי אחרת, וקיבל הפניה אלייך? בהחלט, יש מקום לרופא הקהילה לעשות את הניווט הראשוני. בעצם התפקיד של רופא העיניים בקהילה די מקביל לרופא העיניים, לרופא המשפחה. כלומר, יש לו ידע כללי בכל דבר, בכל התחומים של רפואת עיניים, והוא תפקידו בעצם לעשות את הניווט, אם במתן שירות למקרים של עזרה ראשונה, כשהבן אדם מגיע עם חס וחלילה דלקת, או גוף זר, או כאב,
חזק, או שלא נדע ירידה בראייה. הרופא בודק, מוצא אם יש בעיה שהוא יכול לטפל, הוא כמובן נותן טיפול מיידי, ואם יש בעיה שהיא מצריכה ירידה יותר לעומק, לתחום קצת יותר מקצועי, הוא בהחלט זה שמכוון ומפנה לבתי חולים, או לבדיקות עזר, כמו... ואת מדברת על רופא העיניים בקהילה. רופא העיניים בקהילה, כן, במרפאה. זאת אומרת, גם רופא העיניים היום, זה שבקהילה הפך להיות מין מרכזת כזאת, מי שנותן הפניות? כן, גם ברפואת עיניים יש רפואה ראשונית, מה שנקרא, שזה הרופא העיניים בקהילה, שהוא יושב במרפאה שלו, ויש לו את הציוד הבסיסי של כל רופא עיניים, ותכף אני אסביר לך מה כולל כזה ציוד, והוא יכול אחר כך להפנות הלאה, אם זה לבתי חולים, אם זה לבדיקות הדמיה, או אם זה לרפואת עיניים שניונית, שהיא בעצם כוללת את כל התת-התמחויות, או התמחויות העל שדיברנו על זה קודם. רשתית, קטרקט, קרנית, גלאוקומה ועוד ועוד ועוד. אז מיד נגיע באמת לציוד שביקשת להרחיב עליו, אולי מילה דווקא על הצד השני, הבהול יותר, אם יש פה איזושהי דיכוטומיה, ההיבט של הרפואה הדחופה. מתי תגידי ישר לבית החולים לא להתעסק עם זה? אולי אפילו למיון קודם כל. אני בעד שרופא העיניים יהיה זמין עד כמה שיותר לפציינט ברגע של מקרה דחוף, אבל יש מקרים שבאמת מחוסר כוח אדם אין ברירה, והרופא אפילו מבלי לבדוק את החולה ישלח ישר למיון. וזה, אני מדברת על מקרים של אובדן קשה מאוד ופתאומי בראייה. תאונת דרכים חלילה. תאונת דרכים, בוודאי, פציעה, פיגוע בעוונותינו, בוודאי. מלחמות ישראל. נכון. אז קודם כל למיון. נכון. יש רופא עיניים במיון? יש, בוודאי. או שצריך להזמין אותו מן המחלקה? לא. כל מחלקת עיניים בכל בית חולים מצוידת ברופא תורן, רופא עיניים תורן, שהוא זמין 24 שעות ביממה, כן. גם אצלך בשיבא יש... בוודאי. ובדרך כלל לא פונים בכלל למיון הרגיל, למיון הכללי. ישר הולכים למחלקת עיניים, ושם יש רופא עיניים תורן. כך ש... אז כמובן שבטראומות קשות מן הסוג הזה, אם הזכרנו תאונת דרכים או מערכות ישראל, אז בוודאי. מה לגבי משהו שנשמע לא טוב, ויכול להיות כלום, או יכול להיות הכל, כמו צנחתי פתאום, לא יודע, מטושטש לי, או מן הבוקר אני לא רואה בעין אחת, יכול להיות כלום, יכול להיות, אני יודע, לא שטפת פנים יפה, יכולה להיות תקלה מוחית. נכון. אני שמחה ששאלת, כי זו תלונה מאוד מאוד שכיחה, ואנשים בדרך כלל נכנסים אפילו לפאניקה בעקבות דברים כאלה. ואז, קודם כל, באמת מומלץ לגשת לרופא עיניים שיבדוק. ואם אין רופא עיניים זמין כרגע, יש מוקדים, יש את המיון בכל בית חולים, ואפשר לגשת לשם. מה שעוד חשוב להגיד זה ש... עוד שנייה לפני שאת ממשיכה, יש לך איזשהו כלל אצבע, איזה כלל עירית הדר נקרא לו איך לדעת מתי זה קשקוש, או מתי אני ב-CVA? שהתחיל בדיווח על תקלה בראייה. אולי אני מפתח עכשיו אירוע מוח, איך נדע? או את מציעה שלא ללמד אותנו רפואה ברדיו. כן, זה קצת ריסקי, כי ועדיף ברגע שבן אדם חושש ולא שקט, בשביל זה אנחנו קיימים, הרופאים שיפנה אלינו, ואנחנו כבר נדע לעשות את ההבחנה בין משהו דחוף, או משהו... אבל צריך לציין שיש קשר ברור בין איך אני רואה, בין הדיווח שלי על הראייה, לבין חלילה חשש של אירוע מוח. יש קשר. יכול להיות קשר, יכול להיות, לא בהכרח, אבל בהחלט יכול להיות קשר, כי העין היא חלק מהמוח בסופו של דבר. נחזור אל הקליניקה, הזכרת את הציוד. עוד לפני הציוד, כמה את לומדת, דוקטור, מאנמנזה טובה? מקודם כל להקשיב למטופל. חשוב ביותר, זה דבר שעלית עכשיו על נקודה, עוד נקודה מאוד חשובה, בכלל ברפואה, לאו דווקא ברפואת עיניים, אבל תמיד להקשיב לחולה, לפציינט, לשאול, לבדוק מה מפריע לו, כמה זמן הבעיה, כי לפעמים אתה יכול להיכנס ללחץ מעצם הפנייה שלו, אומר אני לא רואה טוב, ואז כשאתה נכנס קצת יותר לעומק, אתה מבין שזה משהו כבר שנמשך מספר חודשים, או שלפעמים אפילו מדובר בעין שהיא מאז ומתמיד חלשה, כך שכל דבר צריך לבדוק באמת לפרטי פרטים, ולנתח אותו לגופו.
כלומר, קודם כל באמת להקשיב למטופל, כי אתה לומד מזה הרבה, גם אם הוא קצת מגזימן, וגם אם יש לו נגיד סף סבל נמוך, וכל דבר נורא כואב, למרות שאת לא נגעת בו, מכירה את האלה. כן, כולנו בני אדם, יש כאלה, נכון. ואולי הוא מתחיל לספר לך מה קרה באוניות המעפילים בשנות ה-50, אבל למה קרה הבוקר הוא עוד לא הגיע. ויגיע עוד חצי שעה, ואין לנו זמן ברפואה הציבורית. נכון, אבל זו טכניקה שכל רופא עם הניסיון שלו יודע איך להתמודד עם החולים ה-so called בעייתיים, או הפטפטניים, או יש כאלה ויש כאלה, ואנחנו, תסמוך עלינו שאנחנו יודעים לחתוך ולדעת למקד אותם. יש גם כאלה שההפך, שהכל בסדר, כיף חיים, אבל האיש סובל? אם הוא סובל, אז לא הכל כיף חיים, אבל יש בהחלט פציינטים שהם דיסטימולנטים, שהם יגידו שהכל בסדר, ואז בבדיקה שגרתית אתה פתאום רואה שהכל מאוד מאוד לא בסדר, וככה אפשר לעלות על בעיות שהפציינט אפילו לא מודע להם, כמו סכרת שמתבטאת בעין וגורמת לירידה בראייה, או איזה שהם שינויים מאוד מאוד חדים בלחץ דם, עלייה חדה בלחץ דם יכולה לגרום לשינוי בראייה. את מדברת על לחץ הדם הסיסטמי או על הלחץ התוך-עיני? לא, הלחץ דם הכללי. כשמדברים על יתר לחץ דם. זה נכון, אתה עוסק פה הבחנה מאוד מאוד חשובה בין לחץ דם כללי, ובין לחץ בתוך העין, שזה שני דברים שונים לחלוטין. וזה, הלחץ בעין נקרא, ברגע שהוא הופך להיות מחלה, יש מחלה שנקראת גלאוקומה, בטח שמעתם עליה. זאת מחלה שיכולה לעבור בתור השעה, מחלה שבדרך כלל לא מודעים אליה, היא לא כואבת, היא לא גורמת לשינוי בראייה, אנשים לא יודעים שיש להם כזה דבר, ולכן חשוב לעשות החל מגיל מסוים לקראת גיל 40, או אנשים שיודעים שיש להם היסטוריה במשפחה, של מחלה כזאת לעשות בדיקת לחץ, לבוא לרופא עיניים, זה רק רופא עיניים יכול לעשות את הבדיקה הזאת. בדיקה מאוד פשוטה, כרוכה בלשים טיפות הלחוש. לא הגענו לציוד? כן. אפשר לדבר, כן, בבקשה. רק אני אסיים לגבי הגלאוקומה, שמים טיפות להלחש את העין, בדיקה מאוד קצרה של מספר שניות, לא גורמת לטשטוש ראייה, ובזה אנחנו די מסיימים את העניין הנקודתי הזה. כמה שניות? זה לא הבדיקה של חכה רבע שעה בחוץ? לא, זאת לא הבדיקה. אבל בהחלט, כשבן אדם מגיע לרופא עיניים, בוא נגיד לבדיקה שגרתית, הוא צריך לדעת מספר דברים. א', שרפואה בבדיקת עיניים בסיסית, אנחנו דבר ראשון בודקים את חדות הראייה. אז כן לבוא עם המשקפיים. תמיד מומלץ לבוא עם משקפיים גם לרחוק, גם לקרוב, כדי שנוכל לתעד את הראייה. הבדיקה גם תכלול בדיקת לחץ, כמו שהזכרתי קודם, וברוב המקרים גם מרחיבים את האישונים כדי לבדוק את החלקים האחוריים של העין, לבדוק אם יש קטרק, לראות מה מצב הרשתית, כלי הדם, עצב הראייה, כל הדברים האלו כרוכים במבט פנימה לתוך דרך האישון, לתוך העין עצמה. כואב? לא כואבת, קצת מסנוורת, אבל זה לא כואב. הרדמה? צריך במהלך התהליך הזה משהו, הלחוש? ההלחוש היחיד שאנחנו צריכים זה בשביל בדיקת הלחץ. אבל אין פה איזה סדציה או משהו כזה. לא, ממש לא. לא זריקות ולא... זה לא רופא שיניים. בסך הכל טיפות. הטיפות יכולות לעתים לצרוב לשנייה. בוא נגיד שבדיקת העיניים זה אחת הבדיקות אולי לא נעימות מבחינת סנבור ותחושה של אחר כך טשטוש ראייה, אבל היא לא כואבת. היא בפירוש לא כואבת. עכשיו, את מכירה את אלה שהדמעת מתחילה להשתולל, זאת אומרת, הבן אדם יושב מולך ובוכה. את יכולה לראות משהו דרך מסך דמעות? בדיוק הגעת לאחד התחומים של אוקולופלסטיקה. בין היתר, חוץ מאפפיים ובעיות של ערובה, אנחנו גם מטפלים בדרכי דמעות. ואחת הבעיות המאוד מאוד שכיחות, גם בגיל צעיר, גם בגיל מבוגר, זה חסימה של דרכי דמעות, או איזושהי הופעה של דמעות מוגברת, ולכאן אנחנו נכנסים לתמונה. לא צריך בשביל זה להרחיב את האישונים, אבל יש כל מיני בדיקות שאנחנו כן מבצעים, עושים שטיפה של דרכי דמעות. שוב, זו בדיקה לא נעימה, אבל היא לא כואבת. שום דבר, אני באמת חייבת להדגיש ולחזור על זה, שבדיקות העיניים לא כואבות. אנשים לפעמים נורא חוששים מבדיקות עיניים, מטיפות. זה באמת לא כואב, ובידיים נכונות עושים את זה ולא מרגישים בכלל. אבל חכי, אם נספיק היום, ואם לא אז בשידור אחר, נדבר על מזרק אל תוך העין, לוסנטיס, אבסטין וכו'.
זה כבר נשמע כמו עניין שיותר כואב, ובוודאי מפחיד. ללא ספק, ללא ספק. אבל אז תמיד צריך לחשוב מה המחיר שאנחנו משלמים אם לא נעשה את הטיפול הספציפי הזה, ולשנייה מתגברים על הפחד ורואים שזה הרבה פחות נורא. ואם מרוויחים מזה ראייה, אז שווה הכל. מכשור. נכנסים לקליניקה, רואים איזה מכונה. נכון. מה זה? המכונה הבסיסית של רופא העיניים הוא נקרא בשפה המקצועית סליט למפ או מנורת צדק, שזה סוג של מיקרוסקופ. דרך אגב, הבדיקה מתבצעת בישיבה, גם הרופא יושב, גם החולה יושב, הבדיקה היא מאוד נוחה, והאור של המיקרוסקופ מכוון לעין של החולה, זה לא כואב, טיפונת מסנבר. למה אנחנו קוראים לזה סליט למפ? כי בשליטה על עוצמת האור, אנחנו בעצם מקבלים קרן שהיא בצורת פרוסה, שאיתה אנחנו יכולים, עם קרן האור הזאת, יכולים לחדור כאילו ולראות עד עומק הרשתית, לכל עומק השכבות של העיניים, החל מהקרנית, עדשה, קטרקט וכיוצא באלה. עד מרכז הראייה? עד עצב הראייה. את נכנסת למוח? לא יכולה. אם אתה קורא לעצב הראייה מוח, אז כן. אני יכולה להגיע עד עצב הראייה, שהוא בעצם קצה מסוים של מוח. אז מבחינה זאת, כשאומרים שהעין או בבדיקת עיניים, אנחנו בעצם יכולים להגיע למקומות בבדיקה לא פולשנית. יכולים להגיע פנימה ולראות את כלי הדם, את עצב הראייה ואת הרשתית. זה המקום היחיד בגוף שלנו שניתן לראות כל כך בדיוק את הפרטים האלה. זה חשוב, כי זה איזשהו חלון הצצה תוך מוחי, בלי שחתכתי, שברתי, פיצחתי. לגמרי. ואולי כבר שם אפשר לעלות על איזושהי תקלה, נכון. או התחלת תקלה של כלי דם, בכלל. בהחלט. אפשר לראות שם דימומים, אפשר לראות בצקות, הממצאים האלה יכולים להעיד על מחלות שונות, למשל, הכי שכיח זה סוכרת, לחץ דם גבוה, מחלות דלקתיות, חס וחלילה גם גידולים. כן, הם גידולים במוח יכולים להתבטא בצורת בצקת של ראש עצב הראייה, וזה בהחלט אחת הבדיקות הכי משמעותיות שאנחנו כרופאי עיניים יכולים לעשות, ומיד להפנות בדחיפות לנוירולוג או לבית חולים אם אנחנו חושדים שיש בעיה. ואז השלב הבא כירורגיה? לפעמים כירורגיה, לפעמים טיפול תרופתי, אבל בהחלט מצדיק ברור מעבר לרפואת עיניים. אנומליות של כלי דם? גם ניתן לראות, גם בהחלט ניתן לראות בעיניים. יש גם מחלות שהן ספציפיות בתוך העיניים, שמתבטאות באנומליות של כלי דם. וזה בהכרח סגסוג אונקולוגי או וריאציה אנטומית כלשהי? מה זה יכול להיות? זה יכול להיות גם כל הדברים שאמרת. לא בהכרח, כשאתה אומר אונקולוגיה, אתה מתכוון למשהו גידולי סרטני. לא חייב להיות, אבל גם. כלומר, באמת, הבדיקה הזו, בדיקת הרשתית, או בדיקת הקרקעית בהרחבת אישוני, נותנת לנו הרבה אינפורמציה, גם מבחינה נקודתית לעין עצמה, וגם יש לזה הרבה השלכות לגבי כל הגוף כולו. אז בעצם נתנו כאן תסריט לא נחמד של אדם שביקש לעדכן את המשקפיים שלו, או להתלונן תלונה קלה על ראייה, או שהגיע לבדיקה שגרתית, כן, ופתאום ויצא מבירור עם חשש אונקולוגי. נכון. זה נדיר, זה בדרך כלל, בוא נגיד ככה, בדרך כלל יש גם תלונות שמלוות. נדיר שאנחנו מגיעים לבדיקה שגרתית ומוצאים, אבל זה קורה, ואני חושבת שהבן אדם רק הרוויח ככה. מה שהופך אולי את רפואת העיניים, או ליתר ספציפיות את האוקולופלסטיקה, לחלק חשוב ברפואה בכלל, על הרקע של כל אפשרויות התחלואה האחרות. כלומר, יש תהליכים שמתחילים בביקורת שגרתית אצלך, ונגמר באשפוז. נכון. חלילה, כן, אבל זה קורה. נכון, רפואת העיניים משמשת עזר גם נקודתית במקרים של ראייה או בדיקות עיניים ממוקדות, אבל בהחלט גם רופאים אחרים בתחומים שונים בקהילה, למשל אנדוקרינולוגים שולחים אלינו הרבה במקרה של מחלות תיירואיד, שלפעמים הביטוי שלהם הם רק בעיניים או מתחיל בעיניים, כמו בלט עין או איזו אסימטריה בגודל העיניים. רופאים אנדוקרינולוגים שולחים גם במקרים של סכרת, מקרים של כאבי ראש וחשד לגידולים.
מקרים של פזילה. מה הופך את העין להיות אחד מאיברי המטרה המובהקים של הסוכרת, למשל? מכיוון שסוכרת פוגעת בכלי דם, בכל הגוף, בכלי דם קטנים, וכמו שדיברנו קודם, אמרנו שדרך האישון ניתן לראות את כלי הדם האלה, אז זה אחד האמצעים הראשוניים לבדוק אם יש איזושהי בעיה בכלי דם. ואחד מאיברי המטרה שנפגעים בסוכרת זה העין. בעיקר בסוכרת ממושכת ולא מאוזנת. זאת השאלה, איך את מתייחסת לחולה סוכרת שאומר לך את זה באנמנזה? האם כאשר הוא מדווח לך שהוא מאוזן, האם את רואה אותו לצורך העניין כאיש בריא? או חולה עם סל תרופות כזה או אחר, שזה יהיה ממטפורמין וצפונה ועד האינסולין, כל עוד הוא מאוזן, אז אינך מודאגת? כלומר, לצורך עניינך, חולה מאוזן הוא איש בריא? לא. ברגע שיש לו תווית של חולה סוכרתי, גם אם מאוזן, וזה עם תרופות, עדיין הוא נחשב בעיניי כחולה סוכרת, וחייבים לעשות את המעקב התקופתי. ברשתית, כל פעם שהוא יבוא אחת לשנה או אחת לחצי שנה, להרחיב את האישונים, לבדוק במדויק, וטוב טוב את מצב הרשתית, לראות אם יש או אין פגיעה סוכרתית ברשתית. כלומר, פעם אחת הוכנסת למערכת, נכון. אתה כבר קליינט קבוע. נכון. כך גם בחולה היפרטנסיבי? גם חולים היפרטנסיביים. אצלם הבעיה היא פחות דרמטית. בדרך כלל חולה עם יתר לחץ דם שהוא מאוזן, סביר להניח שלא נראה אצלו בעיות רציניות ברשתית, ופגיעה בעין בכלל. זה יותר שכיח בסוכרת. והחבילה הזאת בדרך כלל הולכת ביחד? של לחץ הדם וסוכרת ותקלות עיניים? ובוא נוסיף לזה גם את הגיל המתקדם, שמה לעשות הוא פקטור? מה שבעיקר פוגע בעיניים זה משך הסוכרת והאיזון שלה. זאת אומרת, אם מדובר בבן אדם שיש לו שנים רבות סוכרת והוא לא מאוזן, רוב הסיכויים שאנחנו נראה גם פגיעה בעיניים, שאם לא נעלה עליה ולא נתפוס אותה בזמן, היא יכולה לצערי לגרום לעיוורון. עוד מכונה. יש מכונה יותר מתוחכמת מזו עם הסדק? מה שיש במרפאת עיניים קונבנציונלית זה בדרך כלל נורת הסדק, יש לנו כל מיני עדשות שאיתם אנחנו מצליחים לבדוק יותר לעומק, אבל בגדול זה המכשור שאיתו אנחנו עובדים. בוודאי שכדי לעשות הבחנות יותר מדויקות, אנחנו זקוקים למכשיר כמו שדה ראייה, מכשירי צילום, נכנס היום טכניקה של OCT, ועוד כאלה וכאלה, ואז הרופא פשוט מפנה למכוני עיניים או למכוני CT, אם אנחנו רוצים עוד אולטרסאונד, כל מיני בדיקות עזר. הקשר בין OCT ל-CT? שונה לחלוטין. במקרה אותם אותיות? זה OCT, כאן יש 3 אותיות, ו-CT זה מה זה? זה קומפיוטר טומוגרפי, זה שונה לחלוטין. ה-OCT זה בדיקת עיניים, שלאחרונה נכנסה יותר ויותר, היא מין בדיקה דיגיטלית של הרשתית, שמבוססת פחות או יותר על אולטרסאונד, אבל... אז למה הטומוגרפי המפחיד הזה? זה לא טומוגרפי, ה-T כאן הוא לא טומוגרפי ב-OCT. לגמרי לא טומוגרפי. טוב, ב-CT, כן. נכון. תשקלו את שינוי השם. כן. אנשים מיד לא אומרים לך, אבל מה עם הקרינה, דוקטור, וכל זה? נכון, נכון. וגם אומרים לי, עשיתי CT, אבל לא עשית CT, עשית OCT. כן. לשנות את השם כדי לחסוך בלבול. בבית החולים יש עוד דברים? עוד הרבה יותר מתוחכמים? בבית החולים, קודם כל, יש את חדרי הניתוח. דבר שאין במרפאה, בקהילה. שנית, יש מחלקת אשפוז. ולשם אנחנו שולחים אנשים שצריכים, או בעקבות פציעות, או אחרי ניתוחים קשים, או שצריכים מעקב מאוד צמוד. ושם נמצאות כל שאר מחלקות הרפואה, שאם אנחנו צריכים להיעזר בהם... כל הפטנטים האחרים כבר שם. שזה הייטק? או שזה הסקלפל? או הגענו כבר ללייזר? אי אפשר בלעדיו. נכון. ההייטק כמובן נמצא בבתי חולים, הסקלפל והלייזר גם נמצא. אם כבר שאלת על סקלפל, אנחנו עדיין מאוד מאוד מחזיקים הכירורגים, ואני בתוכם כאוקולופלסטיקאית. אין כמו סקלפל ויד של מנתח. הלייזר הוא מאוד אטרקטיבי, הוא גימיק מאוד מאוד מפתה, אבל יש מקרים, גם הרבה בתחום העיניים, שאנחנו לא משתמשים בלייזר. להפך, עדיף להשתמש בסכין מיוחדת, סכינים מאוד מאוד עדינים,
העבודה היא תחת מיקרוסקופ. ואז את שומעת את הנחת האכזבה של, אני כל כך רציתי לייזר. נכון, ואז אני אומרת להם, אבל תקשיבו, לא תמיד לייזר מתאים לכל דבר, ולייזר בעצם עושה עבודה של סכין, רק סכין קצת בטכניקה אחרת. וברגע שהם מבינים, אז הם נרגעים. דה וינצ'י, יש לך? אותו רובוט שברפואה הזעיר פולשנית, כן, מאוד מאוד מקסים אנשים, לפחות כמו הלייזר. לי במרפאה שלי בוודאי שלא, לאף רופא אין, אפילו לרוב בתי החולים אין. למיטב ידיעתי ברפואת עיניים בארץ עדיין לא נכנס הדה וינצ'י. הוא בדרך? הלוואי. שאת יודעת, שישב המומחה בצד השני של האטלנטי, ומולך ברמת גן ישב הרובוט, יעשה כך או אחרת לפי הנחיות מהצד השני של האוקיינוס. דיברנו על כל מיני דברים עתידיים, זה בהחלט בדרך, נראה לי מעשי. כן. נזכיר כאן כל ישראל, רשת א', תוכניתנו היומית רופא תורן, היום עם אורחת המשדר, המומחית לרפואת עיניים ולאוקולופלסטיקה, הרופאה המנתחת, הדוקטור עירית הדר, מן המרכז הרפואי אסותא, בית החולים שיבא בתל השומר ומכבי שירותי בריאות, מומחית למחלות עיניים ולרפואה אסתטית של הפנים. כדי להתייעץ אתם מחייגים עכשיו 03-6966225. בואו נשמע ביחד מאזין שמבקש לשוחח איתנו, אין צורך להזדהות אם אתם רוצים לשמור על פרטיות. שלום, בבקשה. הלו? בוקר טוב. כן, אדוני, בבקשה. תודה לתוכניות המעניינות והמצוינות של רשת א'. תודה. אני בן 59, יש לי צניחת עפעף. הרופא עיניים יבחן בבדיקה, והוא אומר שאני צריך לעבור ניתוח. רציתי בבקשה לדעת מה קורה בניתוח הזה, ואיך זה מתבצע, אם העפעף אחד יהיה גבוה, נמוך, אני יודע, אולי הרופאה יכולה להסביר לי. כן, בהחלט, רק ספר לי, אתה מדבר על עפעף אחד או על תקלה דו צדדית? אחד. תודה, דוקטור הדר. תזכיר לי רק את שמך, הזדהית? אדוני? לא צריך להזדהות, לא. אוקיי. לא, משה. תודה. אני בן 59. תודה. 100%. הצניחה של העפעף, מתי התחילה? אתה יכול להגיד לי כמה זמן זה? אני לא שמתי לב, בבדיקה הוא טען הרופא שהעפעף ירד, זה כנראה אולי חצי שנה, הייתי בבדיקה האחרונה, אני לא שמתי לב, לא בדקתי לעצמי, ברור. זה לא כל כך דרסטי, זה מעט, הוא אמר שזה הגיע מעט למטה. ברור. המטרה של השאלה שלי הייתה לדעת אם נולדת עם המצב הזה או שזה התפתח עם השנים. אז זה נקרא בשפה המקצועית שלנו פטוזיס של העפעף, זה קורה כתוצאה לפעמים מגיל, לפעמים אחרי ניתוחים, ובהחלט מצב שניתן לתקן אותו בניתוח. מי שמתעסק עם זה, זה באמת בתחום האוקולופלסטיקה. מה שצריך לעשות זה בעצם לקצר או למתוח מעט את השריר, עד שהעפעף יגיע מעל האישון, והמפתח בין שתי עיניים יהיה זהה. אתה שאלת שאלה נכונה לגבי אם אתה לא יודע אם זה יהיה סימטרי או לא סימטרי. אחת הבעיות שאנחנו לצערי לא יכולים להבטיח ב100%, אבל כמובן משתדלים לעשות את המקסימום, זה כן להרים את העפעף הבעייתי לגובה תקין וסימטרי גם שיהיה זהה לעין השנייה. אבל בסך הכל זה ניתוח פשוט יחסית, ניתוח שמתבצע בהרדמה מקומית, נמשך בסביבות חצי שעה, הוא אמבולטורי, זאת אומרת, אתה בא, עושה את הניתוח והולך הביתה. בדרך כלל יוצאים תחבושת על העין, מורידים אותה כעבור כמה שעות. יש קצת נפיחות לאחר הניתוח, טיפונת כאבים, יש חוטים שיכולים קצת להציק. אותם מוציאים בערך שבוע לאחר הניתוח. מומלץ לקחת חופש מחלה יום-יומיים לאחר הניתוח ולהתארגן מבחינת לא לעשות פעילות אגרסיבית גופנית, אבל בגדול זה ניתוח שהוא לא מסובך, ואם זה מפריע לך לראייה, אז בהחלט שווה לשקול אותו בחיוב. אוקיי, תודה. רציתי לדעת לאן אני יכול לפנות, איזה בית חולים את עובדת? אני לא שמעתי. בוא, את הפרטים הללו אנחנו נשמיע שוב בהמשך השידור. תודה לך. בכל מקרה נפנה אותך אל ההקלטה של הדברים באינטרנט. תוכל למצוא שם את כל המידע שאנחנו שווים ונותנים ועוד ניתן. תודה הרבה בריאות ותודה שבחרת לפנות לרופא תורן ברשת א'. דוקטור הדר, הפנים עניין רגיש במיוחד, כי זה מעין כרטיס הביקור שלנו, אולי עוד יותר מאשר איזו שומה שהיא אולי נורא גדולה ונורא מפריעה, אבל היא מוצנעת מתחת לבגד. מה שעושה את העניין, בוודאי של העיניים, לבעל חשיבות רבה בנושא האסתטי. אז במקרה הזה שמענו אולי תלונה שהיא יותר מן ההיבט הרפואי, המאזין כמעט ולא ידע לומר אפילו, כרגע, האם מפריע לו, לא מפריע לו, כמה זמן זה קיים.
אם אנחנו מדברים על מישהו שמגיע אלייך והבסיס תלונתו הוא המראה שלו, האם את אומרת, טוב, זה לא בעיה, או שבעצם זה חלק מכל העניין? זה בהחלט חלק מכל העניין, כי אם הוא הגיע אליי ומתלונן, סימן שזה בהחלט בעיה. גם אם היא אסתטית ומבחינתו זה מפריע לו, אז זאת בעיה שלו, ובשביל זה אני כאן, ונועדתי גם לפתור את הבעיה האסתטית. אבל האם זה מסוג התקלות או של קמטים, של בוטוקס, או של אותן שקיות שומן שיש מתחת לעין, כלומר ברמה הזאת של איך אני נראה, או בריאות פרופר, או שההבחנה שלי היא מוזרה? היא לא הבחנה מוזרה בכלל, יש בעיות בפנים שהן בריאות פרופר, וצריך להתייחס להם כבעיה רפואית, והדברים שציינת קודם, כמו קמטים, צניחות של עודפי אור ודברים אסתטיים, גם הם ניתנים לטיפול, בעיקר בתחום של הרפואה האסתטית. יש לנו הרבה טכניקות היום, החל מבוטוקס, שבעצם מותח ומעלים את הקמטים, בעיקר בחלק העליון של הפנים, כלומר מצח בין הגבות, הקמטים שבזוויות העיניים, קמטי הצחוק, ונמשיך בחומרי מילוי שונים, טבעיים מסוג חומצה היאלורונית, שהם מטשטשים את הקמטים, ממלאים קצת את הפנים, ניתן לעצב בעזרתם שפתיים ועוד אזורים בפנים שנפלו, במרכאות. כלומר, היום ברפואה האסתטית יש הרבה מאוד מענים שהם לא כירורגיים לבעיות אסתטיות. כך גם לגבי מה שנקרא הכתמים השחורים או השקיות מתחת לעין? גם שקיות שחורות אפשר, כתמים שחורים אפשר בערבון מוגבל להעלים. זה כטיפול דרמטולוגי או אוקולופלסטי? אוקולופלסטי שוב נכנס למשחק ברגע שאנחנו מדברים על ניתוח. אם אנחנו רוצים לשאוב את שקיות השומן ולטשטש ולמתוח את האור, אז אנחנו נכנסים לתמונה. אם מדובר רק בקהות קלה או באיזשהם שקעים שניתן למלא על ידי חומרי מילוי, כל רופא שעוסק ברפואה אסתטית יכול לעשות את זה, והיום שלל רופאים והתמחויות שונות מתעסקים בזה, החל מדרמטולוגים והלאה. וכל שקית שכזו היא בת שאיבה? ניתן לשאול אותה? לא. חשוב באמת, ברגע שיש בעיה כזאת, לפנות לרופא מומחה בתחום הזה, בדרך כלל אוקולופלסטיקאי או פלסטיקאי, לראות במה מדובר, אם זה רק פיגמנטציה או באמת שקית של שומן, או חס וחלילה גידולים או דברים כאלה, לעשות את ההבחנה המדויקת ובהתאם לזה להציע טיפול. ואם כבר החלטת על כירורגיה, האם מדובר על מהלך חד פעמי, שיסדר אותי ל50 השנים הבאות, או שכל חצי שנה צריך לבוא ולשאוב עוד פעם, כי זה יתמלא? 50 שנה, אתה אופטימי. אני עוד לא מכירה ניתוח. ניסיתי. לא, יש ניתוחים שמספיקים לכל החיים, once שעושים אותם, למשל אפנדיצית עשית, ואין יותר. אבל בדרך כלל בתחום הפלסטי יש משמעות לאייג'ינג, והזמן עושה את שלו, וגם אם אנחנו ניתן תוצאה נהדרת עכשיו, יכול להיות שבעוד 5-10 שנים, סביר להניח שזה יתקדם ויתפתח שוב. כי מתמלא עוד פעם, או כי צונח עוד פעם, או כי האור שלי כבר עוד פחות טוב? גם וגם. אבל יש מקרים שגם לא צריכים לעשות. זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. יש אנשים שעוברים את הניתוח, סתם דוגמה, בגיל 50, הוצאת שקיות ומתיחת אף-אפיים עליוניים, והם לא יצטרכו לחזור על הניתוח שוב. את רומזת שאנחנו לא נעשים צעירים יותר? אולי. יש חשש כזה? לא יכול להיות. לא אנחנו, anyway. טוב, עוד פנייה לאולפן, ננסה לעזור. שלום, בבקשה. הלו. שלום. טוב, שמה נוכל להכניס שיחה? כן, בבקשה, הלו. אני אישה בת 78. כן, נעים מאוד. ואני עשיתי ניתוח קטרקט יותר משנה, ויש לי בעיה של דמרות בעיניים, וגם שורפות לי העיניים בסוף היום, בבוקר, ומין מסך כזה על העין. זה דבר ראשון. דבר שני, גם יש לי צניחה של אף-אפיים. בגיל שלי, ויש לי גם סכרת וגם עם הלב. השאלה שלי, אם אני יכולה לעבור את זה ואם כדאי לי, ועוד שאלה אחת, אמרו לי, אם אני רוצה לשפר את עניין הקטרקט שעשו לי, יכול להיות שאחרי זה יהיה לי נקודות שחורות. תודה. הרבה עניינים שכל אחד מהם לחוד סמינריון, אבל נשתדל לומר מה שנספיק. דוקטור הדר, יש לה הרבה דברים טובים.
כן, בקצרה. קודם כל לגבי עניין הדמעות שהעלית בהתחלה, הרבה אנשים אחרי ניתוחי קטרקט, יש להם תופעה של דמעות, שיכול להיות כתוצאה מהניתוח, יכול להיות כפונקציה של יובש, אנחנו לא תמיד יודעים, אבל זו תופעה מאוד שכיחה. כדאי בכל זאת לבוא לאוקולופלסטיקאי כדי לעשות גם שטיפה של דרכי דמעות, על מנת לשלול חסימה במערכת הדמעות. זה לגבי הדמעות. לגבי צניחת, אמרת שיש לה גם צניחת אפאף. שוב תופעה שיכולה או לבוא, להיות משנית לניתוח שעברת, לניתוח הקטרקט, או כתוצאה מגיל. זה דבר שרק רופא יכול להבחן. אם זה לא מפריע לך מאוד, לא חייבים לטפל. במידה וזה מסתיר את האישון, יכול להיות ששווה לעשות ניתוח תיקון. הדבר השלישי שאמרת, שכפי הנראה את מתכוונת להתפתחות קטרקט משני. אחרי ניתוחי קטרקט, בדרך כלל נשארת מאחורי העדשה שאנחנו משתילים, עדשה מלאכותית, איזשהו ממברנה או רקמה מאוד מאוד עדינה שהיא שקופה בהתחלה, ועם הזמנים במהלך החודשים, היא הולכת ונעשית אחורה יותר ויותר. זה קורה אצל בערך 50-60% ממנותחי הקטרקט, ואז אפשר לטפל בעניין בלייזר, טיפול קל מאוד וקצר, ואז הוא מחזיר לך את הראייה לאותה ראייה שהייתה לפני, מיד לאחר הניתוח. זה נכון שדיברת על כמה נקודות שחורות שיכולות להיות, כתוצאה מהטיפול, מכיוון שהלייזר בעצם מפרק את אותה רקמה, את אותה ממברנה, ואותן פיסות יכולות לצוף בג'ל של העין ולגרום לעתים לנקודות שחורות. לצוף ואחר כך לשקוע או להישאר שם לעד? בדרך כלל הדבר הזה שוקע, ברוב המקרים גם אנחנו לא מרגישים, אנשים לא מתלוננים על הנקודות השחורות. זה אחד הדברים שיכולים להיות כסיבוך, אבל לא נוראי. שני עניינים או שתי סוגיות מרכזיות שעלו מדבריה של הגברת, והייתי מבקש שתרחיבי, דוקטור הדר, נושא הגיל ונושא המחלות הנלוות. האם גיל נטו, או סוגיית המחלות הנלוות נטו, ושמענו שיש הרבה, האם אחד משני העניינים הללו הופכים חולה נתיח לחולה בלתי נתיח? ברוב המקרים, שאלה מצוינת, ברוב המקרים אין קשר בין הדברים, אנחנו בעיניים מקבלים אנשים בטווח גילאים שונה וענק. זאת אומרת, החל מילדות עד גיל מאוד מאוד מבוגר, 80 ו-90 שנים, ולכל האנשים האלו ניתן לעשות ניתוח. למזלנו, רוב ניתוחי העיניים מתבצעים בהרדמה מקומית, והניתוחים הם לא ארוכים, הם משהו בסביבות ממוצע של חצי שעה. זאת אומרת, את פחות חוששת מסיבוכים קרדיאליים, נגיד. נכון, וניתן לעשות ניתוח בכל גיל, ברוב המקרים, גם לאנשים עם סכרת, גם לאנשים עם מחלת לב. בכל מקרה, לפני שבן אדם מגיע לניתוח, הוא כמובן נבדק אצל רופא המשפחה שלו, עושה כמה בדיקות ביסודיות וגם אק"ג, וברגע שיש אישור לעשות את הניתוח בהרדמה מקומית, שהסיבוכים איתה הם ממש נמוכים, אני לא רואה שום מניעה לא לעשות את זה. גם לחולה עם מדללי דם, קלקסן, קומדין, דברים שאת צריכה לקחת בחשבון לפני הסקלפל? אני כאוקולופלסטיקאית חשוב לי לדעת לגבי מדללי הדם, כי בניתוחים האלה כן אנחנו חותכים כלי דם וצריך להימנע מלקחת את הכדורים האלה לתקופה של שבוע עד 10 ימים לפני. ניתוחי קטרקט כיום הם כל כך אלגנטיים ומדויקים וכרוכים בפתח כל כך קטן שאפילו אין צורך בהפסקת מדללי הדם לניתוח הזה. בייחוד עם השיפור באיכות החיים הצפוי הוא דרמטי, אז את אומרת יותר ויותר כמעט את כולם אפשר לנתח. בהחלט שכן. אם צריך. תודה. עוד פנייה לאולפן, ננסה לעזור. שלום. שלום, בבקשה, כן. רציתי לשאול, אני בגיל, עכשיו אני קרוב ל-30, בגיל 15 בערך, הופנתי אצל אופטומטריסט שיש לי עין עצלה. עכשיו, זו תקופה ארוכה של בערך 2, 3, 4, לבשתי עדשה על העין העצלה, מספר מסוים, לא גבוה מאוד, ובאיזשהו שלב העדשות ככה מאוד ציקו והכל, והפסקתי. השאלה, אם יש דרך, יש צורך, יש דרך לטפל בעין עצלה בדרכים אחרות, או כן כדאי לחזור לעדשות, או עדיף לא לגעת. והגיל היום כבר 30. תודה על הפנייה. כמעט 30. דוקטור הדר, בבקשה. צר לי לאכזב אותך, גיל 30 הוא גיל קצת מאוחר לטפל בעין עצלה, גם אם היית פונה בגיל 20,
ואפילו בגיל 15 זה כבר היה מאוחר. אם אנחנו יכולים להציל עין עצלה ולטפל בזה בעשור הראשון של החיים, כמה שיותר קרוב, אפילו בגילאים יותר נמוכים. השאלה עד כמה תצלחת לשפר את הראייה עם העדשה. אם זה לא עשה לך הבדל משמעותי, אז לדעתי כדאי להרים ידיים, לוותר, ולדעת שעין אחת היא קצת יותר חלשה ולהיעזר בה. תחיה עם זה בעצם? כן. לחיות עם זה? כן. ואפשר? באיכות חיים סבירה? בהחלט. לא בהחלט. נתקלים בקירות. למזלנו יש לנו שתי עיניים, עין אחת בדרך כלל דומיננטית, יש לנו ראייה דואנית, ואפשר בהחלט. עין עצלה, דרך אגב, זה לא עין שהיא עיוורת. היא עין שרואה פחות טוב יחסית לעין הטובה. אבל עדיין עין רואה, וזה... 6-6 זה יהיה? לא. מה זה יהיה? אי אפשר לדעת. הטווח של עין עצלה נקראת עין חלשה, שאין לה אפשרות לראות טוב יותר עם כל תיקון אופטי או ניתוחי, וזאת היא הגדרה בעצם להיותה עין עצלה. זה יכול להיות החל מ-6-9, 6-12, שזה ראייה סבירה, ועד ראייה של ספירת אצבעות. כאילו טווח האמבליופיה או העצלות הוא מאוד מאוד רחב. תודה. עוד פנייה ננסה להספיק. שלום, בבקשה. הלו? שלום, רופא תורן כאן, קור ישראל, רשת א'. שלום, אנחנו מקשיבים. שלום. טוב, מיד יגיע אלינו המאזין שהיה איתו הקשר, אבל הוא כנראה התנתק, אולי התבייש. נזכיר, כדי להתייעץ, אתם מחייגים עכשיו 03-6966-225. אתם מוצאים את עירית אניס מן הצד השני של קו הטלפון שמכניסה את השיחה לשידור, אל האורחת שלנו, הרופאה המנתחת, הדוקטור עירית הדר. האם הגיעה העת? כן. טוב, ננסה לפנות שנית. שלום, בבקשה. הלו? שלום. כן, בבקשה, השאלה. אני רציתי רק לשאול לגבי פציאליס, אם יש פתרון לזה, כי זה משפיע גם על צריבל באוזן, בעין, סליחה. תודה, ועל מה מדובר? דוקטור הדר, בבקשה. תרשה לי לשאול אותך, הפציאליס על רקע מה? רקע ניתוח שעברת, על רקע איזשהו... לא, יום אחד זה קרה לי, זה כבר כמה שנים, יום אחד זה קרה לי... לא. יום אחד זה קרה לי, ויש לי כאבי, פתאום באתי הביתה, ויש לי עיוות. אני מבינה, וזה נמשך כמה שנים, ויש איזשהו שיפור מאז, עם השנים, או שהמצב כמו שהיה לפני שנים נשאר? טוב ששאל. העניין הוא שזה חזר, זה הסתדר, אבל לא לגמרי, עדיין נשאר לי חיוך בצד וכולי. אז יש בעיה עם זה, בכל זאת. וזה מאוד מפריע לי, העבודה שלי בעיקר דיבור וכולי. תודה. התעקם לו החיוך, דוקטור, מה עושים? יש סיכוי ליישר את זה, לסדר את זה? לגבי החיוך, אני לא עד כדי כך מומחית, יש תחום של רפואה פלסטית שמתעסק בדיוק באזור של כל הפנים. אני יכולה לתת לך ייעוץ לגבי העין, אם העין קצת שמוטה או שפתוחה יותר מדי, זה בהחלט יכול להסביר את התלונות של הצריבה והיובש שלך. כדאי לבדוק ולראות, לפעמים אפשר לעשות איזשהו תיקון או מתיחה של האפף התחתון, ועל ידי כך גם לשפר את המראה שלך וגם את ההרגשה והתחושה. במילה אחת, ברור ולהתקדם משם. בהחלט. עוד שאלה, אנחנו לקראת סיום, דוקטור הדר, דיברנו על כירורגיה, הזכרנו תקלות מרכזיות, טיפול תרופתי, יש? יש דברים שיכולים לעזור עוד לפני הסכין? בוודאי. וכאן חוזר הרופא בקהילה שוב למרכז הבמה. מתחילים מדלקות עיניים, שרוב הטיפולים שלנו הם בדרך כלל בטיפות, ולעיתים גם בכדורים ובזריקות. אבל רוב הטיפולים היעילים מאוד הם בטיפות. גם בסוגיות שהזכרנו כאן כמו דמעת יתר או יובש? גם בזה. בהחלט שכן. יש תחליפי דמעות היום, לאובר דמעות. צריכים לטפל בסיבה עצמה. אם הדמעת היא על רקע יובש, נותנים את התחליפי דמעות. אם היא על רקע של חסימה, הולכים לניתוח. יש גם טיפות שקצת מייבשות את העין. יש לנו מענים. לפני שנכנסים לניתוחים, יש הרבה מאוד אופציות עוד לפני. ובאין תקלה ספציפית, כל כמה זמן את מציעה להיבדק? רק כדי לדעת שאני בסדר? כבדיקת סקר הייתי ממליצה לבן אדם פעם בשנה לעבור בדיקה יסודית. בדיקת עיניים. אם אין דרישה ספציפית,
פעם בשנה. בהחלט. בקהילה. בקהילה, כן, בוודאי. נכון, אות הסיום, שכן השעון אומר את דברו. עד כאן גיליון היום, יום חמישי בשבוע של תוכניתנו היומית רופא תורן, מגזין כל ישראל רשת א' לענייני בריאות ורפואה. היום ערכנו בתוכניתנו אותך, המומחית לרפואת עיניים ולאוקולופלסטיקה, הרופאה המנתחת, הדוקטור עירית הדר, מן המרכז הרפואי אסותא, בית החולים שיבא בתל השומר, ומכבי שירותי בריאות, מומחית למחלות עיניים ולרפואה אסתטית של הפנים. דוקטור הדר, תודה שטרחת והגעת אלינו, אני בטוח שגם הועלת. הרבה בריאות, תודה רבה. תודה, ובריאות לכולם. גם לכם המאזינים תודה וברכה, ניפרד כאן, אנחנו צוות המשדר הזה, רפי אפלויג, עירית אניס, אני רם תדמור. עוד אספר לכם שאחרי החדשות כאן כנס בוגרים, 50 פלוס, עורכת ומגישה אודליה זימור, היום עם עורכת הדין רבקה בן צבי פיזם, על פעילות יד ריבה למען קשישים. ב-12 שיחות משפט, ענייני פילוסופיית המשפט, עורך ומראיין שלום עידן. באחת אומנות נקודה, יובל מסקין, רצועת המוזות של א', בשתיים מאזינים למאזינים, אפרת שושני תהיה איתכם, ובשלוש נוער וסטודנטים, בראש צעיר, עורכת זווית אורי. נשמח אם תהיו איתנו, וזכרו גם את שידורנו באינטרנט. אתר האינטרנט המחודש והרענן של א' יצא לדרך, בקרו אותנו בכל עת. איך מגיעים לאתר? ובכן פשוט כתבו בגוגל, רשת א', בעברית, ותקבלו את ההפניה. זכרו, אפשר להאזין לנו באינטרנט גם בשידור החי שלנו, והתוכניות נשמרות באתר למשך 10 הימים הבאים. רשת א' של כל ישראל, אז מחכים לכם, וגם באינטרנט. שלום שלום.